המסלול הזה הוא מסלול מצוינות, וככזה יש בעצם אפיק קבלה נפרד שמיוחד לו, הוא דורש שכם יותר גבוה מאשר לסטודנטים המסלול הרגיל בהנדסת חשמל. הבוגרים מקבלים תואר משולב, זה תואר מהנדס, שהוא משולב הנדסת חשמל ופיזיקה. יש תוכנית מצוינות של העתודה האקדמית של צה"ל, שנקראת תוכנית פסגות, וגם הסטודנטים בתוכנית הזאת בעצם לומדים את המסלול להנדסת חשמל ופיזיקה, כשהכוונה היא לשלב אותם בעתיד בתפקידי מחקר ופיתוח ייעודיים שנבחרו עבורם כבוגרים של המסלול המיוחד הזה. המסלול הזה מדגיש מאוד את ההיבטים הפיזיקליים בהנדסת חשמל. כלומר, הוא מתחבר מאוד לתחומי התמחות כמו מיקרו וננו אלקטרוניקה, פוטוניקה, אלקטרומגנטיות וטכנולוגיות קוונטיות בסטולים שכל הסטודנטים בהנדסת חשמל יכולים לקחת אותם, אבל הסטודנטים בהנדסת חשמל פיזיקה הם מתאימים מאוד ובהחלט התחברו להם לרקע המדעי החזק שהם מקבלים בלימוד של התואר המשולב הזה. הבוגרים של התואר בעצם מקבלים את הטוב משני העולמות. הם מקבלים חינוך מעולה להנדסה בפקולטה להנדסת חשמל, שזה נותן להם את הצד היישומי, הם מכירים המון התקנים שהם רלוונטיים למהנדס חשמל. מהצד השני, יש להם גם את הרקע המדעי הבסיסי שסטודנט מקבל בלימודי פיזיקה מעמיקים, מה שמאפשר להם להבין את התהליכים לעומק, למצוא הקשרים בטכנולוגיות שונות, דברים שהם מאוד מאוד חשובים כדי לנסות ולבנות את הדבר הבא. איך אני עכשיו יכול ללכת ולשפר דברים? זה תמיד מגיע מתוך היכולת הזאת לעשות הקשרים ולגזור מתוכה רעיונות חדשים. מדובר במסלול מאתגר, אפילו מאתגר מאוד, והוא דורש בערך 20 נקודות זכות נוספות מעבר למה שנלמד במסלולים האחרים. אפשר להבחין בבירור שהבוגרים של המסלול הזה הם חלק מקבוצת איכות, והיום מכירים את זה גם בצבא וגם בתעשייה, הם מתויגים כאלה, ובצדק. יש להם ביצועים גבוהים, והם בהחלט מצדיקים את השם שקיים היום למסלול הזה, הנדסת חשמל פיזיקה בטכניון. מדהים לראות איזה דרגת יוקרה המסלול הזה הגיע ב-20 שנה.